אני מאמין שעופר יחזור. אני לא יכול שלא להאמין שעופר יחזור. והשאלה היא אם אנחנו נחזור. כי אני לא רוצה לחזור לאותו מקום. אני רוצה לחזור למקום חדש, אני רוצה לחזור למקום שבו אנחנו אמורים להיות. ושם אני רוצה לחזור. אני בספק אם היינו בו אי פעם. ואף על פי כן אני משתמש במילה לחזור. אני חוזר כמו טוקי ואומר, אם לא נהיה חברת מופת, לא נהיה. וזה פשוט מכיוון שאנחנו ב-DNA שלנו לא מתוכננים לבינוניות. אנחנו לא מתוכננים לקטנוניות. שלום ג'קי, תודה שבאת. תודה רוני שהזמנתם. ואנחנו על האור בקצה, זה פודקאסט מבית אביחי, שמנסה לדבר על כאב והחלמה בתקופה המשוגעת שאנחנו חיים בה. 7 באוקטובר הציף אצל כולנו לא מעט התמודדויות, זיכרונות וטריגרים, ואנחנו מנסים בפודקאסט הזה קצת להביא אנשים שנוכל ללמוד מהם איך עוברים את הזמנים האלה. בוא נתחיל מאותו יום. מתי אתה שומע מה קרה? אני דוס ממוצע, שבת, שמחת תורה, אני קם בבוקר, שותה קפה, לוקח את הטלית, ואת הילד, ומתכוון ללכת לבית הכנסת, ומקווה שלא יגזימו עם הריקודים, ושזה יהיה... אני הבנתי ששמחת תורה אצלכם הדוסים, זה יום חצי כוח כזה. זה אפילו הייתי אומר, ההגדרה של ההתבגרות, זה היום שבו שמחת תורה מתחיל להציק לך. יש לי חבר גאון, שאומר, מתי אתה מתבגר? ביום שזורקים עליך סוכריות ואתה מתגונן. במקום לאסוף מהרצפה, זה ממש מהחוקים הבסיסיים של פנים בית כנסת. אז אני הולך לשם ומקווה שלא יבואו צעירים נלהבים מדי וישירו כל שיר 40 דקות ויאכלו לי את הראש. ואז הזקה, ואני מיד מבין שזה הזקה משום מה. נועם כן מקבלת וואטסאפים ומשתמשת במכשיר, והיא מסבירה לי שאין שום בית כנסת היום, ואנחנו מנסים ללכת לתרום דם, אבל האלפים כבר נמצאים שם, אין על מה לדבר בכלל. ולאט לאט מגיעות השמועות, והכי גרוע זה קבוצת הוואטסאפ המשפחתית, כשכל סניף ניר עוז, שזה תכלס חצי מהמשפחה של נועם, חוטף לנו, פשוט אין דרך לתאר את זה, שאתה רואה בלייב וואטסאפ של בדודה האהובה, אומרת, חוטפים לי את הילדים. אתה אומר, מה אני קראתי עכשיו? זה קורה עכשיו. וקרמלה מפסיקה לענות. קרמלה שרגע לפני כן אמרה להדס, תירגעי, תפסיקי עם ההיסטריה, הכל בסדר, מספיק כבר עם ה... היא אמרה לה את זה בוואטסאפ המשפחתי? כן. וואו. היא מרגיעה אותה, ואז היא נעלמת בעין ובאלף. בהתחלה אתם לא יודעים, יש 5 אנשים שאתם לא יודעים מה עלה בגורלם, נכון? נכון, יש לנו... באותם ימים המילה היא נעדרים, ולכן לקבוצת הוואטסאפ קוראים משפחות נעדרים או כל מיני כאלה, והקבוצה קטנה ככל שתהליך הזיהוי המאוד איטי והמאוד מפרך, והנורא היה שם משהו מאוד מעורפל בהתחלה, כי לא היה ברור כמה זמן ייקח כל הסיפור הזה. ואנחנו הופכים להיות משפחות החטופים. אנחנו עוד לא יודעים שאנחנו חלק מהטייטל הזה, שילווה אותנו עם כל הקונוטציות והפעילות וכל מה שזה אומר, בכל השנה הזאת. אני פתאום מוצא את עצמי כמשפחת חטופים, אגב, מכיוון שהמעגל הראשון לא עמד על הרגליים. המעגל הראשון... במשפחה. כן. הדס, נחטפו לה בן ובת. ובן זוג לשעבר. גלית נרצחה לה האמא ונרצחה לה הבת. הדס, מרוב שהיא עסוקה עם הילדים שנחטפו לה, לא מגיעה להלוויה של אמא שלה. קרמלה, שנרצחה בביתה, מחבקת את נויה הנכדה. אז היה ברור לגמרי שמי שנמצא במעגל הראשון, הוא לא הולך לתפקד, הוא לא הולך לענות לטלוויזיה היפנית, והוא לא הולך להיפגש עם בורל, והוא לא הולך לדבר עם גל הירש, כי הוא
הוא בקושי נושם. חלק מהעניין הזה, מה גם אני מאוד מאוד מחבב את עופר קלדרון אגב, מישהו לוקח פיקוד ומדבר איתכם? מהמדינה? כלום. אין מדינה. גם אנשים שהיו בתוך התופת חוו היעדר של מדינה. שזה מה שהתפתח ברבות הימים למילה הפקרה. שזה לא אומר דווקא, כי אני שומע אנשים מתלוננים, אפילו הייתי אומר תוקפים את המילה הפקרה. כאילו שבמילה הפקרה מגולמת טענה, כאילו הדברים נעשו במזיד, בתוך רשעות. לא, אני לא מרחיק לכת עד כדי כך. הייתה שם הפקרה, מכיוון שמי שאמור לתפעל את המדינה הזאת, היה עסוק בדברים אחרים. המבט הופנה לכיוון הלא נכון פעם אחר פעם. וואו. ואם אנחנו חוזרים לימים שאחרי ה-7 באוקטובר, אתם אמרנו בהתחלה לא יודעים, ואז לאט לאט התמונה מתחילה להתבהר. תראה, זה מתחיל מהצורך להקים מטה, כי אין מדינה. המטה קם מלמטה, הלכנו כדי להכיר את האנשים. אנשים באו בגדול כדי להתחיל לצבור מידע. כשאתה אומר, האם מישהו מהמדינה טלפן, לזה הכוונה. האם מישהו מרכז את גודל השבר? האם מישהו בונה רשימה של כל מי שחסר? האם יש לי שמות שלהם? מספרי טלפון של המשפחה? גם זה לא היה. כל זה קרה מלמטה, זה המטה. בסדר? כשאנחנו מגיעים לתל אביב, למגדל המוזיאון, כבר יש 4,000 מתנדבים, המון אוכל. אני רואה אנשים מתקרבים לפינת הקפה, מתמוטטים ומתעלפים. וואו. ובאים אנשים ונרשמים. ואתה יודע שבימים הקרובים, אנשים שהכרת אותם ושוחחת איתם, ייפרדו בצער מהקבוצה ויגידו, רגע, קיבלנו הודעה, זיהו את הקרוב שלנו, אנחנו כבר לא במשפחות הנעדרים. זו הייתה הדינמיקה של הימים הראשונים. לכן, כשהתברר לנו, מספר ימים לאחר מכן, שבזמן הזה כבר הספיקו להקים פורום מקביל. והיום אני שומע אנשים שמגנים על זה, בוודאי שיקום פורום מקביל, מותר להם להביע דעות אחרות. מי חשב על להביע דעות? אנחנו באנו כדי לרכז אינפורמציה, כדי לסייע לאנשים בשורה, לדעת מה קרה ולמשרד למשפחה הפנים, שלכם. מה קרה? אבל מישהו מלמעלה, זה השבר הגדול שלי, מישהו מלמעלה אמר למשפחות שהוא איתר אותם כחובשות כיפה גדולה משלי, אל תצטרפו אליהם. זה, מה שקורה שם הוא פוליטי. וזה קורה כבר בימים הראשונים? זה קורה כעבור שבוע וחצי בערך. אז אני אקח אותך לרגע באמת לא יאמן, זה די בהתחלה שאתה מחליט, מבין שאתה חייב גם להיכנס לעניינים לצד אשתך, וזה בעצם הפעם הראשונה שמשרד ראש הממשלה נכנס לאירוע. אומרים, בעוד שעתיים, מעכשיו לעכשיו, תבחרו, למרות שלא היו מוסדות של בחירות מסודרים במטה, תבחרו 5 נציגים שיגיעו ברכב אחד, מתקן סודי במרכז הארץ, מישהו יוליך אתכם לשם, פגישה עם ראש הממשלה וסביבתו. ומגיעים אנשים, חלקם אני מכיר מקרוב, והם נדהמים במהלך הפגישה לגלות שעוד אנשים מגיעים. אנשים שלא מכירים. וגם הם, משפחות של חטופים. והם שואלים את עצמם, אם אנחנו באנו במכונית אחת, בסודי סודות, ונאסר עלינו, מי הביא עוד, ולמה הם לא באו להירשם? למה הם לא באו למלא פרטים? הרי אנחנו עסוקים בלמיין בין חטופים, נעדרים, חללים וכו'. למה לא באתם? והם באים, משפט הפתיחה שהם אומרים כשהם נכנסים, זה אנחנו אוהבים את הילדים שלנו לא פחות מכם. כאילו מישהו חשב אחרת. והם תובעים לא לדבר על עסקה, אלא רק לדבר על מיטוט ותבוסה וכו' וכו', ולא ללכת על עסקה. אוקיי, זה לגמרי לגיטימי, אבל מאוחר יותר חלק מאותם אנשים, יקרים אגב, מתראיינים ואומרים שמישהו אמר להם לא להצטרף למטה, כי המטה זה כוח קפלן, כי המטה זה בעצם גוף פוליטי, שיותר ממה שהוא רוצה להחזיר את החטופים, הוא רוצה להפיל את הממשלה. ואז אני הבנתי שאותם אנשים שאמרו להם את זה, הם אותם אנשים שהכניסו אותם לפגישה הסודית
במתקן הסודי. ואמרתי, למה? למה? מה זה הפרד ומשול הזה? מה זה האינסטינקט המקולקל הזה, שכשאתה עומד מול בעיה, אתה קודם כל מנסה לסכסך בינה לבין עצמה. הסימון שנופל לי עכשיו זה באמת, אתה יודע, הרבה פעמים כשהצופה שהוא נפגע פריבילגי, אין לו חטוף, אין לו ילד בצבא, אין לו... הוא צופה בטלוויזיה ורואים מטה משפחות נפגש עם ראש הממשלה, מטה המשפחות נפגש עם שר הביטחון. אז התחושה היא שזה שני גופים, כן? שני כוחות נפגשים. אבל זה כל כך לא ככה. אני זוכר היו לי כמה פגישות במטה החטופים, ואני לא אשכח את הרגע שבאו כמה הורים, אמהות של חטופים, ואמרו לי, תגיד, איך אנחנו נעניין עוד פעם את התקשורת? איך נעשה? מה נעשה שיעניין אותם עוד פעם מחדש? כי איבדו עניין. אני נגמרתי. תקשיב. אני פשוט נגמרתי, ג'קי, אני פשוט אמרתי לעצמי... זה הסיפור שהכי קשה לי לספר. לא, אני סתם משקר. יש הרבה סיפורים שקשה לי לספר. יוסף סידר מרים אליי טלפון ואומר, תקשיב, אני לוקח את שולי רנד, ואנחנו יוצאים לצלם סדרה של סרטונים קצרים, שיתנו פרצופים לחטופים. נתחיל, כאילו, שיבינו מה קורה, מה עומד מאחורי השמות האלה, והפרשי, זה ממש קורה בהתחלה. אני אומר לו, יופי, בהצלחה. אז הוא אומר לי, לא, אני צריך את העזרה שלך, אני צריך שתביא לי אנשים. אמרתי, מה שתביא לי אנשים? יש רשימה של מאות. הוא אומר לי, לא, אתה לא מבין. היו סקרי עומק שמלמדים שיש בעיה לחלק גדול מהאוכלוסייה בישראל, לגלות אמפתיה לסיפור הזה של החטופים. וזה מחולק לשני דברים. א', כמות ההרוגים שגרמה בימים הראשונים לאנשים להגיד, אצלכם רק נחטפו? השבח לאל. זה נשימה לרווחה. והבעיה השנייה, מתחיל להיווצר דיבור בחוגים מסוימים, שבעצם כל החטופים האלה הם צבועים בצבעים מאוד מאוד מסוימים, שאפשר בקונטקסט של הוויכוח הקודם, לשייך אותו איכשהו למילה הגסה קפלן. הם כולם קיבוצניקים, ישראל הראשונה, פריבילגיים אשכנזים, גברים עם קרחת, נשים עם קעקועים, הוא אומר לי, אני צריך ממך אנשים אחרים. וזה... וואו. למה אנחנו מדברים על זה? למה לעזאזל אתה ואני מדברים על זה? כי אני באמת האמנתי ומאמין שהתפקיד של הגישור בין הישראליות ליהדות, בין הפעם לעוד מעט, בין החלקים השונים, היא באמת על האנשים האלה, המסורתיים המתוקים, שאני בכל רמה חברה הייתי אמור להיות חלק מהרקמה הזאת. והשנה הזאת היא... כלומר, השבר הוא בלתי נתפס. הוא בלתי נתפס. כי זה הפרופיל של האנשים שפותחים את החלון כדי לקלל את האימהות שעומדות עם התמונות של החטופים. זה הפרופיל. זה מצביעי מפלגות קואליציה, שרואים את עצמם כמסורתיים, ואני לא מבין מה קרה להם. לאנשים עם הכי הרבה אהבת ישראל שהיו לנו פה, מה התהפך שם? מי עשה להם את זה? אני גם לא מאשים אותם. מישהו עשה להם את זה. חלקים ניכרים בציונות הדתית, מראים לנו כתף קרה ממש. אני מנסה לבקשת משפחות אחרות, כי אני מדבר את השפה, ואני בן בית לאסוף חתימות של רבנים, שבסוף הניסיון העקר הזה, אני אומר בטלוויזיה את המשפט, קל יותר להשיג חתימות לשחרורו של טרוריסט יהודי ממעצר בישראל, מעצר לפי כל הכללים, מאשר את אותם חתימות לגאולתם, לשחרורם של החטופים, שהשד יודע אם הם אוכלים, ואם הם רואים אור יום, ואם אונסים אותם, ואם הם חיים בכלל. אני אמרתי לחברים שלי בבית כנסת, אם לא היה לי אתכם, אם לא היה לי את הבית כנסת הספציפי, המתוק, שיש לי את הזכות להימנות עליו, אני לא יודע אם הייתי מוצא לעצמי בית כנסת השנה בימים נוראים ובשבתות.
אני באמת לא יודע. והיה לך איזה טור שאתה מתאר הרצאה בווילה בשומרון, ובשלב מסוים אומרים לך, אתה מיתמם, אתה יודע טוב מאוד, ככה אתה מתאר שאומרים לך, אתה יודע טוב מאוד שאם החטופים היו כמונו, מתנחלים חובשי כיפה, אף אחד לא היה לו אכפת מהם. כן, זה מה שהם אמרו לי. יש שם רגע של הלם. אמרתי להם, באמת זה מה שאתם אמרתם? זה באמת מה שאמרתם לי עכשיו. כי אני רוצה להזכיר לכם שלא מזמן היו 3 חטופים, כמונו, עם חובשי כיפה, שנחטפו. 3 הנערים. כן, 3 הנערים. הילדים של כולנו. ככה הם הוגדרו. הילדים של כולנו. והמדינה לא משכה בכתף. והמדינה לא התחכמה ואמרה, למה אתם מתכוונים שאומרים בכל מחיר? המדינה כולה הייתה שמה, עם האימהות, עם המשפחות, עם החרדות, עם הכאב הנורא כשהתברר שהם נורו עוד במכונית. מאיזה נקודה בנפש החבר'ה באמת הנחמדים האלה, שישבו שם באותו מוצאי שבת בהרצאה שלי, מאיפה הבאתם את הוודאות המוחלטת שאתם דפוקים? אמרת, תראו, אני רואה איפה אני יושב, אני רואה עם איזה מכוניות כולכם הגעתם לפה. החיים שלכם סבבה. זה מכאיב לי מאוד, אני רואה אותך ואתה מצפה שאני אתן פשר, שאני פתאום אבוא עם איזה תיאוריה, נכון. ואני אפצח לך את זה. נכון. את הידיים ואת הרגליים אני לא מוצא. מהמקום שלי, באמת המאוד מרוחק ופריבילגי, אתה חיית את זה, אני מגיש כל חמישי ברשת ב' את הרצועת אקטואליה עם אוריה הסיניים. ואני זוכר את עצמי עובר את התהליך הזה משבוע לשבוע, שהיה לנו ברור בתוכנית, עשית שנים את המילה האחרונה, היה לנו ברור שהחטופים זה הכי חשוב, החטופים זה עומד לקרות. ואז אתה תופס אתה שומע דברים עם רוענים, זה לא רק אתה, כל מבוגר אחראי שיושב פה, אני אשמח שהוא ייתן לי איזה הסבר, כי אני באמת לא... תראה, אני יכול לנסות, אבל לא הייתי שם על זה אגורה. בציבור הדתי יש כאב אמיתי, שראוי שכל המדינה תיפתח אליו, ותכבד אותו, וזה קשור בהתעתקות. זה פצע שרחוק מלהגליד עדיין. ממשלת ימין, בראשותו של מישהו שהציבור הדתי של אז האמין בו, כמו שהם היו מאמינים בבנימין נתניהו. ככה הם האמינו באריק שרון, מתהפך עליהם אחרי שהוא קיבל את המנדט שלהם, ועושה דבר שהם לא האמינו שיקרה, ופשוט מפנה המון קהילות מיישוביהם הפורחים. כן? הציבור בישראל מלגלג, אומר, בסך הכל זה כמו לעבור דירה. אני זוכר את בעלי הטורים, שכתבו, מה אתם בוכים? זה בסך הכל לעבור דירה. תפסיקו ללכת עם טלאים צהובים, כאילו מה עשו לכם. אומרים להם, כמו שלממשלה היה זכות להושיב אתכם, ככה לממשלה יהיה זכות לפנות אתכם. פשוט, הם חווים בגידה עמוקה, ואז קורה דבר שהם מאוד מאוד גאים בו, בצדק. כתוצאה מהבגידה הזאת, הם לא עוזבים את הארץ, הבנים שלהם לא שוקעים בסמים או בהימורים או בבטלנות או בנונים במס, כן? הפוך. הם מתנדבים ליחידות משמעותיות בצה"ל, הם עוסקים בקליטת עלייה, הם הולכים לגרעינים ומיישבים את הנגב. הם מתגלים כחברת מופת, והחברה הזאת אומרת לעצמה, וואו, מסתבר שאנחנו באמת האליטה החדשה, אנחנו עומדים לגמרי להחליף את הקיבוצניקים דאז. ואז זה קורה. הם באמת נבחרים כחלק מפואר מממשלה, והכל מלא בחכו חכו. חכו חכו, זה תכף יקרה. ואז מגיע 7 באוקטובר. ומסתבר שדווקא ברגע הזה, שכל כך הרבה אופוריה מהצד הזה ליוותה אותו, בקטגוריות של ביטחון, של משילות ושל התיישבות, שמה הכל קורס בממדים שמעולם לא נקרסו פה. ברמת ביטחון, מה יש לדבר? ברמת התיישבות, מעולם לא פונו כל כך הרבה יישובים. אני כל הזמן אומר להם, תראו לעצמכם שיאיר לפיד היה מפנה את קריית שמונה, את מטולה. מה הייתם הרי תולים אותו בכיכר העיר. אתם פיניתם את קריית שמונה. תכל'ס, זה מה שקרה.
את ההתקפה של החמאס אפשר להכות שערה ולהביס את החמאס. את החטופים, כל עוד הם חטופים, אתה לא יכול להפוך את זה לא משהו שבאמצעים צבאיים, גבורתיים, התקפיים, אפשר למחות את הכתם הנורא שלו. אתה יודע, אני לא אשכח שכמה חודשים אחרי 7 באוקטובר ישבתי עם חבר מאוד מאוד טוב שלי, חבר ילדות שלי, והוא אמר לי, הבושה על זה שנטשנו אותם, זה יצרב בנו לתמיד. עכשיו אנחנו יודעים שאם יחטפו אותנו, לאף אחד פה מסביב לא אכפת. זאת לא המדינה שגדלתי בה, ככה לא חינכו אותנו. והחבר הזה שלי, שהוא באמת מלח הארץ, לקח בקיץ את אשתו ובנותיו, והם גרים בקרטים, וזה. זה לא הפחד מגוג ומגוג או מנסרלה, כאילו הרגיש שאם זה מה שאנחנו עושים, לחטופים שלנו, לחיילות שלנו, לתצפיתניות שנרכבות שם, אז אין לנו תקנה. תראה, הוא החבר שלך, לא שלי. כן. אני לא יכול... החברים של ג'קי לא יעזבו את הארץ אף פעם. אני לא יודע, אבל אני חושב שהוא טיפה נחפז. אוקיי. כי המילה הזאת, אנחנו, היא לא מדויקת. כי יש פה שתי חוויות, אנחנו חיים במסך מפוצל לגמרי. יש את החוויה מול מה שמכונה הדרג הנבחר, הדרג המדיני, שהוא באמת הוכיח חידלון שלא היה כמותו. ויש מצד שני את המילואימניקים, את הלוחמים, את המתנדבים. תשמע, אני הייתי השבוע באופקים, בשבוע שבו אנחנו מקליטים את השיחה הזאת בינינו. בשבוע של השנה ל7 באוקטובר. כן, כן. ואני חזרתי מאופקים בהתפעמות. אני פגשתי עיר שבה, כשאתה הולך לספר, או לבנק, או לחנות של הפיצוחים, האנשים שעוברים מולך ברחוב, הם אנשים שאשכרה חרפו את נפשם כדי להציל את המשפחה שלך. אתה מבין את החוויה היומיומית של תושב אופקים? עיר של גיבורים. כן, כשאני גדלתי בבת ים, אז היה גן הגיבורים, היה בריכת הניצחון בחולון, היה כיכר הזה, אבל לא היה לנו מושג מי הגיבורים, זה היה מין שם כזה. זה לא באמת נגע בי, אף פעם לא שאלתי את ההורים שלי על שם איזה גיבורים נקרא גן הגיבורים. ילדים שצומחים עכשיו באופקים, יודעים בדיוק אבא של מי זה הגיבור ההוא, שעל שמו הכיכר זה... ואיפה גרה רחל? בדיוק, אין אחד שלא יודע איפה גרה רחל, וקשה נורא להגיד את המילה עוגיה באופקים. זה כמו להגיד פצצה בדימונה, אתה יודע, זה מילה מאוד טעונה, זה נכס אסטרטגי לאומי. אז יש פה באמת שתי חוויות שהן מנוגדות דיכוטומית אחת לשנייה, ואני בוחר לבחור בטוב. אני בוחר לבחור באמונה שהעתיד של המקום הזה יוגדר ויסורטט על ידי אנשים שיחזרו מהמילואים, ולא על ידי אנשים שכל מי שמקיף אותם זה יועצים אסטרטגיים ויועצי תקשורת. וואו. תראה, יום כיפור של גיל 10 היה יום כיפור הראשון שאני שמתי, אני מספר על זה גם בהופעות שלי. פתאום נכנסים לבית הכנסת שני אנשים שאנחנו לא מכירים, בלי טלית, והם מיד עולים על הבמה ואומרים לחזן את מה שאני אף פעם לא שמעתי שמישהו אומר לחזן. הם אמרו לו, אולי תסתום, הוא סותם. ואז הם עומדים ומתחילים לקרוא סיסמאות. ולנגד עיניי, ילד בן 10, אני רואה איך כל פעם שהם מקריאים סיסמה, קמים אנשים, ספסלים חורקים, והם מדשדשים החוצה, ואני לא מבין, כמובן, שפורצת מלחמת יום כיפור. אבא שלי חוזר אחרי חצי שנה, באותה חצי שנה מתרחשים המון דברים. אחרי חצי שנה? כן, בלי טלפון, בלי מכתב. חצי שנה. סואץ. ואם יש דבר שאתה לא רוצה שיקרה, זה דפיקות בדלת, אז יום אחד יש דפיקות בדלת. ואנחנו גרים בבת ים, רמת יוסף. אמא ואני מחליפים מבטים ומחליטים לפתוח את הדלת, ואנחנו פותחים את הדלת, בכניסה עומד מילואימניק גנרי שנות ה-70. אני רואה אותו בדמיוני, החלאה בין כוכב רוק'נ'רול לשחקן קישור בבני יהודה, כלומר, רעמת טלטלים, נכון? כולם נראו כמו נגני בס באיזושהי להקה נשכחת, עם שם מוזר.
הוא עומד שם עם מדי ב', הוא אומר שאין לו זמן להיכנס והוא לא ישתה כוס קפה, ותודה רבה על ההצעה. יש לו 24 שעות, אני הולך לבכות. אני אספר את זה 1,000,000 פעמים, אני אבכה כל פעם. מדהים. יש לו 24 שעות לחזור לסיני. וב-24 שעות האלה, מסיני עד סיני, חשוב לו לעלות את 4 קומות, בבלוק המאפן, ברחוב האשל 6, ברמת יוסף, כדי להגיד לנו ששמוליק בסדר. ביי. אני רואה את הטלטלים שלו מקפצים במורד המדרגות, ואני ילד מאפן, ממוצע לחלוטין, בן 10, יודע באותו רגע שכזה אני רוצה. אני רוצה שיהיה לי בחיים חבר כזה, ושתהיה לי פלוגה, זה מה שאני רוצה. אי אפשר שהמדינה הזאת תונהג על ידי קואליציה, שבה יותר מ-60% מהחברים לא מבינים את הסיפור שאני מספר לך עכשיו, אתה מבין? אבל תגיד, איך אחרי כל זה, קמים בבוקר וממשיכים את המאבק הזה לשחרר את עופר? איך ממשיכים? פשוט ממשיכים. איך ממשיכים? תראה, אנחנו גדלנו במדינה של ניצולי שואה. אנחנו גדלנו במדינה של אנשים שראו זוועות, שהיו אמורות להפוך אותם לאנשים שאין להם שמץ של אמון במין האנושי. והם הקימו משפחות מאושרות, הם בחרו בחיים, וזה נוף הילדות שבתוכו גדלנו. השאלה היא בעצם, איך מבקיעים את זה? כי אחרי שנה שכל חודש תהיה עסקה, וכולם כבר מתרגשים ומחכים ומה יקרה במשא ומתן, ואז אין, ואז ציר פילדלפי ופה ושם. אחד הדברים שלמדנו פה, אני חושב, בשנה האחרונה, זה קוצר ידה של מחאה. זאת אומרת, הנמענים של המחאה פיתחו מנגנונים ואור עבה, שפשוט הם רואים את המחאה מתרחשת ואומרים, מה כבר יקרה? מה כבר יקרה? הרי את כל הקלישאות אנחנו מכירים. מישהו ימרח צבע אדום, מישהו יעשה ארונות מתים, יגידו ככה, יעשו פוטומונטאז'. זו סכנה אמיתית לחברה דמוקרטית. היום שבו אתה מבין שהמחאה היא בסך הכל הוצאת קיטור עקרה לחלוטין. אז מה עוד נשאר לעשות? אני רוצה לדעת שהיחידי שאני יכול להאשים זה סינואר. אני רוצה לדעת שהיחידי שיצא פה כלב בנובל בסיפור, אנחנו מצידנו עשינו הכל. הפעלנו את כל הלחץ על כל מי שאפשר. שמנו בצד כל שיקול פוליטי, כל שיקול של אגו, כל שיקול של טובתי האישית. הכל שמנו בצד כדי להציל חיים. אבל זה לא המצב. אבל זה לא המצב. לכולנו היה הרבה יותר סביר, אילו באמת ידענו שהיחידי שאפשר להאשים אותו, זה סינואר. ובשלב מסוים, בכל מה שעובר עליכם השנה, מגיע רגע אחד של אור, זה הרגע של העסקה הראשונה, ושר וארז, הילדים של עופר, משתחררים. כמה הם, תזכיר לי? הם היו 12 ו-16, בעוד זמן קצר ארז חוגג בר מצווה, כלומר עבר איזה זמן, הסיפורים סביב השבי שלהם... הוא חוגג בר מצווה בלי אבא שלו, כנראה. כן. אני יכול להגיד לך עוד משהו? תראו שמוצניק, אז אני הצעתי להם שאני אלמד אותו את הפסוקים הראשונים של הפרשה. זה פרשת נוח. אחד הפסוקים הראשונים בפרשה, זה ותמלא הארץ חמס. וואו. עכשיו, הילד השאיר חתיכה מהלב שלו, בתוך המנהרות של עזה. המילה חמס היא מילה שהוא לא אמור לקרוא בבר מצווה שלו. וואו. אני אשמח מאוד עם רב גדול באמת בתורה, ייתן לי פתרון איך מדלגים, איך עוקפים את הפסוק הזה, בפרשה הנפלאה של נוח והתיבה, כי הרי המבול יורד בגלל שנמלאה הארץ חמס. אני אשאל אותך את השאלה הכי מטופשת, אבל איך הם, שני הילדים? אני חושב שזה חיים שלמים של עבודה.
זה חיים שלמים של עבודה. מי שחושב שהם חזרו, קיבלו שבוע רגילה, ולאחר מכן התייצבו בכיתותיהם, ועמדו בסיליבוס כדי להגיע למבחנים בסוף השנה כמו כולם, לא יודע על מה הוא מדבר. זה מסע ארוך מאוד, יש להם אמא לביאה שמגוננת עליהם, ומלווה אותם, הם נתמכים, רשויות הרווחה, הטיפול, ביטוח לאומי, אתה יודע, הנה, רוצה לשמוע ממני משהו מעודד? אני לא האמנתי בחיים שלי שאני אשמע באותה שנה כל כך הרבה מילים טובות על הביטוח הלאומי, כמו ששמע, באמת, היה גוף פעם שלא נזהרו בכבודו. ביטוח הלאומי, כממסד, קנה את עולמו בשנה הזאת. ארז וסער יהיו בסדר, אבל לא יכול להיות שילדה בת 16 גוררת את התמונה שאבא שלה אומר לה, אל תשכחי אותי, אל תתני לי למות כאן. כי היא פגשה אותו שם, סער. ארז וסער לא ידעו זה על זה. מוציאים אותה מהמנהרות, אומרים לה, תני יד, והיא פתאום קולטת שהיא מחזיקה את היד של ארז. והם כבר בדרך לרכבים של הצלב האדום. וואו. רגע לפני כן היא צרחה שהיא לא רוצה להיפרד מאבא שלה. לא היה לה שמץ של מושג מה קורה עם ארז. אמרת שעופר אמר לסער, אל תשכחו, והוא נמצא לך במחשבות כל הזמן? כן, עופר. קודם כל, התמונה שלו, אתה יודע, אני בא להוציא תחתונים, נופל עליי פוסטר, אני גר בחמ"ל, להזכירך. כל הציוד של המאבק, של המשפחות, נמצא בארונות שלי, בחדרים, מאחורי המקרר. מה שאני פותח נופל עליי, או מגפון, או איזשהו ציוד הפגנות אחר, עם נוכחות מאוד מאוד חזקה של עופר. החלטנו להיות קרובי המשפחה האלה שמאמצים את המאבק לשחרורו של עופר. אנחנו לא לבד, יחד איתנו יש עוד קרובי משפחה. אחד הדברים הלא יפים שקרו השנה, אחד הטיעונים הבאמת, אנשים יצטרכו לתת עליהם את הדין, זה הטענה, אבל אתם קרובים רחוקים. טענה שהושמעה אגב גם על ידי פרלמנטרים, חברי וחברות כנסת במדינת ישראל, שטענו כלפי נועם, אבל מה הקרבה? באיזה זכות אתם חשים אמפתיה? מה זה? מי החליט שהבעת אמפתיה היא בגידה במדינה, בנצח ישראל? מה קורה פה? אני חושב שזה קצת תשובה לשאלה שמלווה את כל השיחה בינינו מההתחלה. מישהו החליט שאמפתיה היא תכונה לא רצויה. נכון, ואני חושב שאחד הרגעים שהכי ראינו את זה, זה השבוע ביום השנה בטקס של משפחות, בגלל שאתה פתאום ראית שהם קיבלו לשעתיים הזדמנות פשוט לספר את עצמם ולכאוב את הכאב שלהם, שהוא איכשהו נעול או אסור, או יש מאבק על זכותו להישמע. מי שמסוגל אחרי הטקס, אם הוא באמת צפה בדקה מתוכו, להכפיש את האנשים היקרים הנפלאים האלה, באמת ישראל יפה, אני לא אומר ישראל היפה, כי ישראל היפה מפוזרת לאורך ולרוחב, אבל באמת, מי שעדיין מוצא בנפשו את הרהב, לקרוא להם בשמות, לבטל אותם, אני מאחל לו בריאות. העניין הוא שהכל מונח בפנינו, המציאות כבר לובשת צורה של סימבוליזם, זאת אומרת, יש שני מטות לחטופים. אתה רואה את זה מתאחד לנרטיב אחד? כן, בסופו של דבר, כן. אני לא חושב שיש פה באמת שתי קבוצות מובחנות ששואפות להקים שתי ציוויליזציות נפרדות. זה נכון שבבית יש אווירה של ערב גירושין. זה נכון. ככה זה כבר מהמאבק על הרפורמה המשפטית. אותם אנשים בצבא, במודיעין, בחיל האוויר, שמגיע להם מאיתנו סתירת לחי מצלצלת על חוסר המעש שלהם סביב ה7 באוקטובר, הם אותם אנשים עצמם שאנחנו כרגע מריעים להם ועומדים בפניהם דום על הביצועים שלהם בלבנון. זה אותם אנשים. נכון. כלומר, הם לא מקולקלים, אין להם מושג,
סופר דופר, מקצועית, אנושית, ישראלית. הם אנשים כלבבינו, ממש. מה שקרה שם היה ליקוי מאורות. ליקוי מאורות הוא דבר שאני רוצה להאמין, ואני מאמין שהוא עובר. בעיקר כשאתה מתוודע אליו, שאתה מבין שהיה לך ליקוי מאורות. היה לך בלקאוט. היה לנו שם בלקאוט לאומי. אני גדלתי על הסיפור, ששמעתי אותו אין ספור פעמים, מדודים, המשפחה, סבא וסבתא, עולים ממרוקו לפני 102 שנה, כן, תחילת שנות ה-20, הם מוצאים את עצמם בעיר העתיקה בירושלים, גרים בדירת כלום, חדר וקצת, מגדלים 9 ילדים. פעם בשבוע, לקראת כניסת השבת, סבא שלי, הרב יעקב הלוי, שקיבלתי ממנו את שמו, מפרק את הדלת מהצירים, אני ממש רואה את זה, כדי להשכיב אותה, את הדלת, על 2 ארגזים, סבתא תפרוס על זה מפה לבנה, ופעם בשבוע, לכבוד הקידוש, יהיה שולחן. נכון. המשפחה תאכל סביב שולחן. סיפרו לי את זה המון פעמים, זה לא הזיז לי. אני הייתי ילד, זה לא הבנתי למה מספרים לי את זה, אבל זה ישב. ואז השנה, אני מוזמן להופיע בפני האנשים הקדושים שעסקו בזיהוי חללים במחנה שורה. זה היה הפעם הראשונה שהוציאו אותם אחרי חודשים של תופת, הוציאו אותם משם ליום, לא קראו לזה יום כיף כמובן, יום התרעננות או יום עיבוד. התרעננות זה מילה חזקה. כן, מילה חזקה. וירושלים כולה עומדת בתור לפנק אותם, ונותנים להם איזה מין יום כזה של אוכל ומסאז'ים וספה וציורים ועוד אוכל. והערב מסתיים בארוחת ערב, וההופעה של סיפורי ירושלים שלי, ערן צנחן נשאר. איפה? במנהרות הכותל. מי שחשב לקחת חבר'ה מהמלחמה ולפנק אותם באירוע במנהרות, זה תודה, זה גאונות, זה חשיבה. מדהים. חשיבה דקה. יש אנשים שיש להם את הברק הזה, זה באמת. אז אני מחכה שהם יגיעו, סיימנו בלנס, הם מגיעים, ארוחת ערב, התברר שהם הוזמנו לאכול ארוחת ערב בבית פרטי, כי מישהו עמד על זה, כי יש לו בית רחב ידיים, ואז מגיעות חברות הקייטרינג, ומתחילות לסדר שולחנות וזה, והם מגלים שעם כל הרצון הטוב, אין מספיק מקום בבית שלו, לכל הגדוד של מזהה החללים. אז הוא פשוט שבר קיר. הוא הביא פועלים, והם הביאו את הכלים שלהם, ומגיעים אליי להופעה, אנשים רועדים מהתרגשות. באותו ערב ממש. באותו ערב, ומגיעים אליי רועדים ואומרים לי, מישהו פה שבר קיר בבית שלו, כדי שאני אוכל לאכול איתו מסביב לאותו שולחן. וזה התחבר לי לדלת של הסבא שלי, שזה סיפור שאף אחד ממי שהיה שם, איננו בחיים. נשאר רק הסיפור. ולמרות זאת, אני פתאום מבין, לראשונה בחיי, בגיל 61, אני מבין את התוקף של הסיפור הזה, ואת החשיבות של לשבור חתיכה מהבית שלך, כדי שכולנו נוכל לאכול מסביב לאותו שולחן. זה כל כך חזק בעיניי, המחשבה שאנחנו עם של שוברי קירות. גם בעיניי. חברתי הטובה לוסי אריש, כל פעם ששואלים אותה בהרצאות שלה בחוץ לארץ, איך את עדיין אופטימית ממה שקורה בישראל? היא אומרת להם, אני מכירה יהודים, הם הצליחו לסלוח לגרמנים. זה טיעון חזק מאוד. הנה. טיעון שרק לוסי אריש שכל לחשוב עליו. זהו בדיוק. זה עם שמסוגל, להזכירך, החברים הכי טובים שלנו כרגע בעולם, ראינו האומה הגרמנית אמיצת הלבב, מי היה מאמין? בשנה האחרונה היו משחקים של קבוצות גרמניות, נגד קבוצות, לא יודע, מאירלנד וכאלה, ואני הייתי בעד הגרמנים, אני ישבתי מול הטלוויזיה, ואני לא האמנתי לעצמי, כשהיה גול לגרמנים, אני אמרתי, יש. קוראים לפודקאסט שלנו האור בקצה, אז אתה רואה איזה אור בקצה? אני מאמין שאופר יחזור. אני לא יכול שלא להאמין שאופר יחזור. אני לא אגיד לך שאני סיוטים בלילה, אבל אופר יחזור, והשאלה היא אם אנחנו נחזור. כי אני לא רוצה לחזור לאותו מקום. אני רוצה לחזור למקום חדש, אני רוצה לחזור למקום שבו אנחנו אמורים להיות. ושם אני רוצה לחזור. אני בספק אם היינו בו אי פעם. ואף על פי כן אני משתמש במילה
לחזור, זה כמו חזרה בתשובה, כמו המילה הזאת היא המוזרה, כי זה מסרטט טופוגרפיה דמיונית, כן? אני רוצה לחזור למקום שבו לא היינו אף פעם, שבו היינו אמורים להיות. אני חוזר כמו טוקי ואומר, אם לא נהיה חברת מופת, לא נהיה. וזה פשוט מכיוון שאנחנו ב-DNA שלנו לא מתוכננים, אנחנו לא מתוכננים לבינוניות, אנחנו לא מתוכננים לקטנוניות. היה לי פעם אלפה רומאו, הרכב הראשון שלי היה אלפה רומאו, זה הסיוט. היא לא תוכננה לנסיעה בעיר. היא רוצה לנצח איזה מרוץ. כן, אנחנו כאלה. אנחנו רועדים כשאנחנו כופים על עצמנו חיי קטנות, חישובים קטנוניים. אנחנו פורחים כשאנחנו נהיים לארג'ים. אנחנו נצטרך ללמוד לעשות את זה. אמן. ואני מאחל לארז ושר והדס ונועם ולך שעופר יחזור בקרוב. ג'קי לוי, תודה רבה. תודה רבה לך. פרקים נוספים של האור בקצה מחכים לכם באתר בית אביחי, בכל יישומוני העסקתים וגם ביוטיוב בגרסה המצולמת. תודה לאבישי חורי, עורך הפודקאסט, לשיר שרוני המפיקה, לשירה מאירי, עורכת המשנה, וליעל עובדיה התחקירנית. תודה לניר לייסט על עיצוב הפסקול והעריכה הטכנית, ולסניר קציר על צילום הוידאו. תודה גם לאייל לויט ולדוקטור דיוויד רוזנסון מבית אביחי. ותודה לכם.